יש לנו בתוכנית שלושה דוברים מכובדים שאני בטוחה שכולכם מאוד מצפים כבר לשמוע את דבריהם. הראשון שבהם הוא דוקטור אליאב ליבליך מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב. דוקטור אליאב ליבליך הוא מרצה בכיר בפקולטה למשפטים על שם בוכמן באוניברסיטת תל אביב כאמור. הוא בעל תואר שלישי ושני מאוניברסיטת קולומביה בניו יורק. הוא תחום מחקרו הוא משפט בינלאומי פומבי בדגש על דיני שימוש בכוח והמשפט ההומניטרי. היסטוריה ותיאוריה של המשפט הבינלאומי. לאט? יותר? כן, יותר לאט? אוקיי. דוקטור ליבליך, אני לא רוצה לגנוב להם מהזמן. דוקטור ליבליך שימש כמומחה בפורומים שונים של האום, וכן במסגרת הכנת דוח הצלב האדום בעניין מידתיות תחת המשפט ההומניטרי. לאחרונה היה דוקטור ליבליך מרצה אורח בבית הספר למשפטים של אוניברסיטת נורת'ווסטרן, ושימש איש סגל בקורס הקיץ לזכויות אדם ב-EUI בפירנצה. דוקטור ליבליך ירצה לנו על סיכון חיילים ואמצעי זהירות במשפט ההומניטרי. מתי סיכמה ככה את הספר, אני אומר כמה מילים עליו לפני שאני אכנס לנושא המשפטי. אז בעצם הספר המרתק של יגיל רוצה לחשוף את המשתנים שדוחקים מדינות דמוקרטיות לאמץ היררכיות של סיכון בעת עימותים מזוימים. וככלל הוא מראה שהיררכיה מסוימת של סיכון בחברה נתונה ובעימות נתון היא נגזרת של יחסים בין שני סוגי לגיטימציות, לגיטימציה של עצם השימוש בכוח ולגיטימציה של הקרבה. והתרומה באמת המשמעותית של הספר הזה, זה לא התחום שלי הסוציולוגיה הספציפית הזאת, אבל אני קצת מכיר, זה באמת להראות את הדינמיות של השימוש בלגיטימציות האלה על ידי מקבלי החלטות. יש איזשהו גבולות גזרה של מה נחשב לגיטימי בחברה נתונה לאורך זמן, ובתוכו יש לגיטימציה דינמית שמשתנה בין היתר בדרך השיח הפוליטי הנוהג. עכשיו הספר מצביע על שתי אסטרטגיות של סיכון שמתחלקות כל אחת לשתי תתי קטגוריות. אסטרטגיה אחת היא נטילת סיכון לחיילים שלך, בין אם ממעמד גבוה או נמוך, וגם פה יש דינמיקה מעניינת, בין אם כדי להגן על חיי אזרחיך או על מנת שלא לפגוע באזרחי האויב. האסטרטגיה השנייה היא העברת סיכון מחייליך לאחרים, בין אם לאזרחים שלך, אם אתה נמנע מלעשות שימוש בכוח, או לאזרחים של האויב באמצעות שיטות וטקטיקות לחימה יותר אגרסיביות. עכשיו, כפי שיגיל מראה, המדינות דמוקרטיות משחקות בלגיטימציות האלה באופן שמקנה להם חופש פעולה, גם לעשות שימוש בכוח וגם בדרך כלל להסיט את הסיכון לאוכלוסייה של האויב. עכשיו אני לא מגיע ממדעי החברה ויש לי פחות מה לומר על הממצאים האמפיריים המרתקים של הספר, אני רק רוצה לגעת בכמה היבטים שקשורים, מעלים תהיות בהקשר של המשפט הבינלאומי ובפרט בדיני הלחימה באותם ממצאים. אז כעניין מקדמי, לגיטימציה. אוקיי, יש שאלה וגם הספר הזה מצביע על זה כמה פעמים, האם המשפט בכלל מגביל את הכוחות הלוחמים או שמה הוא רק מעניק לגיטימציה למה שהם כבר רוצים לעשות. זו שאלה אמיתית, בטח בהקשר הישראלי, בכל מה שקשור למדיניות בשטחים הכבושים ומדיניות הפעלת הכוח שנבחנת בבג"ץ. עד כמה המשפט אכן מגביל את הצדדים הלוחמים, זו באמת שאלה ענקית בתורת המשפט, של המשפט הבינלאומי ובכלל. זאת ביקורת ידועה ואני לא אגע בה כאן יותר מדי. מה שאני אדבר עליהם זה ראשית אני אשאל האם למשפט הבינלאומי יש בכלל מה לומר על אסטרטגיות הסיכון האלה, ושתיים אני אדבר על מתחים שעולים ביחס בין מדעי החברה ובין עולם המשפט שעולים כשקוראים את הממצאים כאן. אז דבר ראשון על המשפט הבינלאומי ואסטרטגיות הסיכון, את מודדת לי זמן רק? אוקיי, תודה. לגבי התפיסות של המשפט הבינלאומי לגבי אסטרטגיות הסיכון, אז ככלל יש הבחנה די ברורה בין היחס המשפטי לאסטרטגיות השונות. אני מניח שזה לא יפתיע אתכם שכל עוד שמדינה רוצה לסכן את חייליה ואת אזרחיה, המשפט הבינלאומי פחות אינטנסיבי ביחס להחלטות האלה, אבל ברגע שיש העברת סיכון לאזרחים של הצד השני, אנחנו רואים התייחסות יותר מפורטת של דיני הלחימה, ואני חושב שהסיבות הן מובנות. היחסים בין המדינה ובין אזרחיה וחייליה נתפסים כ משהו בתחום ההחלטה הריבונית של המדינה, וגם יש איזושהי תפיסה, והספר של יגיל מראה את זה יפה, שלמדינות יהיה איזשהו אינטרס מובנה להחצין סיכונים, ולכן המשפט צריך לבוא ולמשטר את היחסים האלה. אז למשל, לגבי האסטרטגיה של סיכון חייליך, בין אם לטובת אזרחיך או בין אם לטובת
הצלת או אי פגיעה באזרחים בצד השני. אז המשפט כאן הוא די, אני לא אגיד שותק, כי המשפט אף פעם לא באמת שותק, אבל כאן העיסוק הוא יחסית שולי במשפט. כמובן ככל שהמשפט עוסק בשאלה הזאת, אז זו שאלה שקשורה לדיני זכויות האדם הבינלאומיים, ומהו היקף זכותם של חיילים לחיים, ומתי מדינות יכולות לסכן אותם. בפועל מספר המקרים שבתי משפט בעולם עסקו בסוגיות כאלה הוא זניח, ויש כאן נטייה של המשפט שלא להתערב. שאלה מעניינת שהספר של יגיל נוגע בה, שאני לא ראיתי אף התייחסות אליה בספרות המשפטית או בפרקטיקה, היא קשורה להבחנה בין יחסים, בין חיילים ממעמד גבוה לבין חיילים ממעמד נמוך. זאת שאלה כמובן פוליטית, אבל היא גם שאלה משפטית, היא קשורה לזכות לשוויון. יש פה אספקטים חלוקתיים, מי נשלח לקרב ומי משרת ביחידות עורפיות. וזאת גם שאלה שאני חושב שהיא שאלה מאוד נפיצה, פוליטית ומשפטית. אני לא חושב שהיא הגיעה לאיזושהי הכרעה בערכאות במקום כלשהו, אבל היא בהחלט מעניינת. באופן דומה גם כשמדברים על אי סיכון חייליך והעברת הסיכון לאזרחים שלך, למשל בהחלטה לא לצאת לפעולה צבאית, או באמצעות אימוץ טקטיקה מסוימת, או לא להגיב לירי כזה או אחר. אוקיי, אז גם כאן יש שאלה חלוקתית, איזה אזרחים שווים יותר? אוקיי, אנחנו רואים גם בהיסטוריה המשפטית של ישראל, שהיו טענות שגם הגיעו לבגץ, שהמדינה לא מספקת הגנה לתושבי הפזורה הבדואית, או לא ממגנת כיתות בסדרות. אז גם כאן יש שאלות חוקתיות שקשורות לעקרון השוויון, וגם פה אני חושב שזה לא הפתיע אתכם שבתי משפט לא ססים להתערב, כי בכל מה שקשור להקצאת משאבים, מה שאנחנו קוראים זכויות פוזיטיביות, אז יש איזושהי נטייה של המשפט, למרות שאוהבים נורא לדבר על אקטיביזם, בתחום הזה אנחנו רואים שהמשפט גם בישראל ובכלל מאוד זהיר. כמובן שמדובר בסיכון לאזרחי האויב, אוקיי, הסטת הסיכון מחייליך ומאזרחיך לחיילי האויב, אז כאן יש עיסוק מאוד אינטנסיבי, ואפשר לומר שאחוז ניכר מהדינים שעוסקים בהגנה על אזרחים בעת לחימה, או מה שאנחנו קוראים לו המשפט ההומניטרי, עוסק בדיוק בשאלה הזאת, אוקיי, איך מאזנים, איך מנהלים את הסיכון במצבים כאלה של לחימה, ואני קצת אגע בזה בהמשך. עכשיו, מעבר לזה, אני רוצה לגעת בשני מתחים בסיסיים שעולים מקריאת הממצאים של יגיל לבין עולם המשפט וחשיבה משפטית, ובפרט לגבי השאלה כיצד לעצב את המשפט הבינלאומי. למעשה זה מתח מובנה בין חשיבה של מדעי החברה לבין המשפט. והמתח הראשון הוא המתח בין עובדות ונורמות, או ביתר דיוק עד כמה המשפט צריך לשקף את התפיסות החברתיות כפי שהן, אוקיי, בכלל או בחברה נתונה. והמתח השני שהוא משמעותי בפרט בהקשר של המשפט הבינלאומי הוא בין הפרטיקולרי בחברה נתונה לבין האוניברסלי או הגלובלי. המשפט הבינלאומי שואף להיות אוניברסלי בערכים שלו, מה שעשוי להיות במתח עם ממצאים שמראים על שוני בין חברות והתפיסות שלהם. אז לגבי המתח בין עובדות ונורמות, אז ראשית, הנקודת מוצאה של הספר הזה היא תיאורית. הספר לא בא להציע לנו פתרונות נורמטיביים, למרות שאפשר לקרוא אותם אולי בין השורות, או איזושהי הבנה של החשיבה של יגיל בתחום הזה. הוא בא לזהות קשרים עובדתיים בין תפיסות של לגיטימציה לבין אסטרטגיות של סיכון. למשל, המושג לגיטימציה שהספר עושה בו הוא מושג במובן הסובייקטיבי. איך הפעולה נתפסת בחברה נתונה ברגע נתון. לא לגיטימציה במובן המוסרי או המשפטי שאומר מה ראוי וצריך להיות. עכשיו, המשפט הוא תופעה נורמטיבית. הוא שואף להסדיר את ההתנהגות ולומר לכפופים לו כיצד עליהם להתנהג, כיצד ראוי להתנהג. עכשיו, בהיבט של דיני הלחימה, אז הקשר הזה בין המשפט כתופעה חברתית לבין המשפט כעיקרון, כמערכת ששואפת לקידום של ערכים מוסריים, כאן יש קשר היסטורי ואינטלקטואלי הדוק, בגלל שהרבה מדיני המלחמה שאנחנו מכירים היום הם תולדה של חשיבה של פילוסופיה של המוסר בתקופת הנאורות, ובאמת רבים מהעקרונות שלהם משקפים את התפיסות המוסריות האוניברסליות. למשל, עיקרון ההבחנה בין אזרחים ולוחמים אי אפשר על פי המשפט הבינלאומי הנוהג, אי אפשר להסיט אותו הצידה משיקולים פרגמטיים או תועלתניים כאלה ואחרים. עכשיו, כשקוראים את הספר הזה, אז באמת עולה שאלה שכבר קצת התייחסתי אליה, עד כמה המשפט צריך לשקף את התפיסות האלה של הלגיטימציה הסובייקטיבית, ועד כמה הוא
צריך לנסות לשנות את ההתנהגות של חברות בהתאם לערכים מסוימים. למשל, אני חושב שיגיל מראה, וזה לא אמור להפתיע אותנו, אם חושבים בצורה ריאלית, שרוב החברות נוטות להסיט את הסיכון לאזרחים של האויב, האם המשפט צריך להתייחס לזה כנקודת מוצא לגיטימית, או האם הוא צריך לאמץ איזושהי עמדה, נקרא לה קוסמופוליטית, מוסרית נוקשה, שאומרת, מה פתאום, כל החיים שווים, זו העמדה המוסרית הראויה, והמשפט לא יכול להתכופף בפני אותן תפיסות חברתיות. עכשיו, יש כאן דילמה, זה מתכתב עם דילמה מאוד בסיסית בחשיבה של המשפט הבינלאומי, שהמלומד הפיני מרטיקוס קניימי, אוקיי, שם קצת מסובך, קורא לה, אחד מהפילוסופים המשמעותיים של המשפט הבינלאומי הנוכחי, קורא לה הדילמה בין אפולוגטיקה ואוטופיה. אוקיי, כמה שהמשפט בא לשתקף את המצב העובדתי בפועל, את היררכיות הסיכון שכבר נהוגות, אז בעצם מה הטעם במשפט הזה, אוקיי? אם הוא רק משקף את מה שכבר נוהג, ואת הערכים, את יחסי הכוח בחברה ברגע נתון, בשביל מה אני צריך משפט? אוקיי, לא צריך משפט כדי שיראה לי רק מהם יחסי הכוח. מצד שני, ככל שהוא נוטה לשאוף לערכים מוסריים, אוניברסליים, אוקיי, אז כאן הוא בעצם מתנתק מהפרקטיקה והוא הופך להיות אוטופי ומתנהל באיזושהי ספירה שאולי היא יותר שנויה במחלוקת, כי אנחנו יודעים שאין הסכמה חברתית על ערכי המוסר. והמשפט בעצם תמון בתפיסה הזאת. אוקיי, הוא תמון באותה דינמיקה בין אפולוגטיקה ואוטופיה, ואני חושב שהממצאים של יגיל מדגישים שוב את המתח הזה ומאלצים אותנו כמשפטנים להתייחס אליו. אוקיי, העובדה היא שמדינות מעדיפות להסיט סיכון, כפי שנראה אם יהיה זמן המשפט, חושב אולי אחרת, חושב, ככה אנחנו מפרשים אותו לרוב, והדילמה הזאת היא דילמה קיימת. עכשיו, מתח קשור הוא בין המקומי והגלובלי. אוקיי, הספר הזה חושף, כפי שכבר ציינתי, שמידת הנכונות לאמץ אסטרטגיה מסוימת של סיכון היא משהו שמשתנה בין חברה לחברה בהתאם למאפייני הלגיטימציה שלה, אבל יותר מכך הוא גם משתנה בתוך החברה על ציר הזמן, גם לאורך עשורים, אנחנו רואים שיגיל טוען, ואני חושב שגברת שוקר גם תעסוק בזה, אם אני לא טועה, שבישראל הלגיטימציה להקרבה ירדה במהלך העשורים. אוקיי, אז אנחנו רואים שגם הלגיטימיות המוטמעת של שימוש בכוח והקרבה משתנה לאורך השנים, אבל היא גם משתנה במבצע, בלחימה במבצע ספציפי בהתאם להתפתחויות בשטח וההתפתחויות הפוליטיות. אז אנחנו רואים את המצב הנזיל הזה, אוקיי? אבל המשפט הבינלאומי, הוא מתיימר לקבוע סטנדרטים אוניברסליים שמחייבים את כל החברות, בכל עת ובכל מצב לחימה. אוקיי, דיני הלחימה למשל מבוססים על רעיון של השוויון בין הלוחמים. אוקיי, כוחות הלוחמים כפופים לאותם נורמות בדיוק בכל עת. אי אפשר לפרש את המשפט באופן שיקנה איזשהי יתרון לצד לוחם כלשהו. ועולה השאלה כאן, עד כמה בפרשנות של אותם מושגים עמומים של דיני הלחימה, אנחנו צריכים לתת מקום לאותם לגיטימציות משתנות, בין עם המוטמעות ובין עם הדינמיות. אוקיי, אז או באופן אולי יותר מדויק, עד כמה הסטנדרטים של המשפט הבינלאומי צריכים לדבוק בתפיסה קוסמופוליטית, שהסטנדרטים האלה הם צריכים להיות שווים לכולם, וגם לא משתנים במבצע מסוים. ועד כמה הוא צריך לתת ביטוי לשונות, גם אם השונות הזאת לא בהכרח מוצאת חן בעינינו מבחינת התפיסות המוסריות שהיא משקפת. עכשיו, השאלה הזאת עשויה לעלות במספר הקשרים שבהם אנחנו רואים מונחים משפטיים שאפשר לקרוא לתוכם היררכיות של סיכון. אז אני אתן כמה דוגמאות. למשל, החובה לנקוט אמצעי זהירות. כדיני הלחימה כוללים חובה לנקוט באמצעי זהירות לפני תקיפה כדי להימנע מפגיעה אזרחי האויב. החובות האלה, יש כמה, הן דורשות לנקוט באמצעי זהירות כדי לוודא שהמטרה היא בהחלט, שהיא אכן מטרה צבאית ולא מטרה אזרחית. היא דורשת אמצעי זהירות בנקיטת שיטות הלחימה, באופן שיוריד למינימום את הפגיעה באזרחים בלתי מעורבים. וכן, הם כוללים דיני הלחימה חובה להזהיר לפני תקיפה בנסיבות מסוימות. עכשיו, מה שחשוב שהחובות האלה הן לא מוחלטות. אוקיי, אמצעי הזהירות שיש לנקוט הם רק אלה שהם פיזיבל או בני ביצוע. אוקיי, המשפט מאוד אוהב מושגי שסתום כאלה שצריך לתת להם תוכן.
המשפט, ובהתאם הוא לא אומר לנו מה זה feasible, אין לנו בשום מקום הגדרה למה הם יהיו, מה הם אמצעי זהירות שיהיו בני ביצוע בכל עת ועת. Okay? עכשיו, ברור ש, שהפרשנות של מהו בר ביצוע יכול להתייחס לשונות בין הצדדים, למשל באיזה אמצעים טכנולוגיים יש להם, מדינות חזקות שיש להם אמצעים טכנולוגיים מתקדמים, יש ציפייה שהם יעשו בהם שימוש כדי להימנע מפגיעה באזרחים. אבל ברור שנקיטת אמצעי זהירות גם מחייבת סיכון חיילים, אוקיי? בגלל שאם ברגע שיש סיכון של חייל אחד, אמצעי הזהירות יהיה לא פיזיבילי או לא בין ביצוע, אז למעשה אנחנו נותנים פה רישיון למדינה לשטח טריטוריה מסוימת מתוך טענה שכל טקטיקת לחימה אחרת תביא לסיכון חיילים. אוקיי, הרבה פשוט ששומעים פוליטיקאים אומרים לשטח את עזה כדי לא לסכן את חיילינו, אז זה בעצם מה שהם אומרים. ואז כאן עולה שאלה, האם בקביעה מהו בין ביצוע, מה יחשב פיזיבל לצורך מידת סיכון החיילים בסיטואציה מסוימת, האם אנחנו צריכים להביא בחשבון את מאפייני הלגיטימציה של אותה חברה? אוקיי, אם בחברה הישראלית יש לגיטימציה יחסית נמוכה לסיכון חיילים, האם כשאנחנו באים לשפוט או לבחון בדיעבד התקפה מסוימת של הצבא הישראלי, בטח בבית דין פלילי, אם וכאשר דבר כזה עלול להגיע אליו, אוקיי? האם צריך להביא בחשבון את אותן מאפיינים של לגיטימציה? אוקיי, נחוס. אותה שאלה עולה למשל בהקשר של כלל המידתיות בדיני לחימה. כלל המידתיות בדיני לחימה קובע שהתקפה גם נגד מטרה לגיטימית תהיה אסורה אם היא עלולה להוביל לנזק אגבי לאזרחים שיהיה מופרז ביחס ליתרון צבאי קונקרטי וראוי וישיר. עכשיו, מה זה מופרז? מה זה יתרון צבאי קונקרטי וישיר? מה זה, איך אנחנו ממלאים את הסטנדרט הזה בתוכן? אז המשפט הבינלאומי, בדרך כלל, מיישם סטנדרט שנקרא סטנדרט המפקד הצבאי הסביר, ביחס למידע שהיה בו, שהיה בפניו באותה תקיפה, לפני אותה תקיפה. ואז השאלה היא כמובן, מה זה המפקד הצבאי הסביר? האם אנחנו צריכים למלא תוכן במושג הזה על פי איזושהי לגיטימציה אובייקטיבית של איך היינו מצפים שמפקד צבאי אידיאלי ינהג, או האם אנחנו מביאים בחשבון את הלגיטימציה של ההקרבה ושל השימוש בכוח ובכלל את המאפיינים התרבותיים והצבאיים של הכוח הצבאי הספציפי. אוקיי, עכשיו אנחנו מיד רואים פה מה הדילמה. אם לצורך העניין בצבא רוסיה המפקד הצבאי הסביר מקבל החלטה א', ובצבא שוודיה הוא היה מקבל החלטה ב', האם העובדה שהתרבות הצבאית בצבא רוסיה היא נניח יותר מתירנית לפגיעה באזרחים, אז אנחנו צריכים לפרש את הסטנדרט שהמפקד הסביר באופן שמקל דווקא עם הצבא הרוסי? אוקיי, אנחנו יוצרים כאן איזשהו חוסר שוויון שמתמרץ דווקא פעולה מתירנית. מצד שני, אם אנחנו קובעים סטנדרט אובייקטיבי למה הוא המפקד הסביר, אז אנחנו שוב באותה בעיה שקוסקניאמי הצביע עליה. אוקיי, שאנחנו נכנסים פה לטריטוריה אוניברסליסטית שאין עליה הסכמה, בטח בספירה של המשפט הבינלאומי. עוד כמה זמן יש לי? אז אני אתן עוד דוגמה אחת. אוקיי? דילמה נוספת שעולה בהקשר דומה היא לא בדיני הלחימה עצמם, אלא בענף משפטי קרוב שאנחנו קוראים לו דיני השימוש בכוח, שעוסק בשאלה מתי בכלל מותר לעשות שימוש בפעולה צבאית. אוקיי, סעיף 2.4 למגילת האום אוסר על מדינות לעשות שימוש בכוח, אלא בהגנה עצמית. אוקיי, מה זה הגנה עצמית? מתי שיש התקפה חמושה, אוקיי? או מתי שיש לי חשש להתקפה חמושה מיידית שעלולה להתרחש מיד, הדוגמה ההיסטורית בדרך כלל שמעלים היא מלחמת ששת הימים, אוקיי? החשיבה בישראל בשנים האחרונות, לא רק בשנים האחרונות, מאז שנות ה-80 אפילו, היא חשיבה שהגנה עצמית מונעת, אוקיי? שאני לא צריך לחכות לסיטואציה שבה ההתקפה היא אימננטית, היא מיידית וודאית, אלא שאפשר לעשות שימוש בכוח גם אל מול איום עתידי שעלול להתרחש. אוקיי? אנחנו רואים את זה בשיח על האיום הגרעיני האיראני, ראינו את זה בהתקפה על הכור העיראקי באוסיראק ובהתקפות האחרונות בסוריה. עכשיו, ברור לנו, אם אנחנו נשתמש במונחים של יגיל, שהלגיטימציה שימוש בכוח כאן, במובן המוטמע שלה, היא נובעת מאיזשהו זיכרון קולקטיבי היסטורי, איזשהו חשש מהשמדה
שאומר שאנחנו לא יכולים לקחת סיכון. ושוב כאן עולה השאלה, אם שאנחנו שופטים היום בבית הדין הפלילי בהאג פעולה תוקפנית היא פשע, פשע שעלול לגרור אחריות פלילית, האם אנחנו נותנים מקום לאותם מאפייני לגיטימציה חברתיים, כשאנחנו קובעים מתי הזכות להגנה עצמית מתממשת, וגם כאן אנחנו רואים את אותו משחק בין המצב הקונקרטי בחברה נתונה לבין איזשהם ערכים נורמטיביים אוניברסליים. אז אני אסכם, אני חושב שבכל ההקשרים האלה הספר של יגיל מעמיד שאלות קשות מאוד בפני מי שעוסק במשפט הבינלאומי. משפט שלאורך השנים, מאות שנים, מנסה לאזן בין הגלובלי והפרטיקולרי, בין ערכים אוניברסליים ותרבותיים מקומיים, ובטח שלא תמיד בהצלחה. ואני קראתי אותו, והוא באמת מחייב אותנו לעסוק שוב בדילמות היסוד שלנו, של איך אנחנו מתנהלים בתוך הדילמות האלה שבין עובדות ונורמות. ואני חושב שכל מי שעוסק בתחום הזה צריך לקרוא את הספר הזה בשביל ריאליטי צ'ק, כדי באמת להבין איך חברות פועלות בפועל, ומה זה אומר על איך אנחנו צריכים להבין את העולם הנורמטיבי. תודה.